ברוכים וברוכות הבאות לתוכנית שיטה, התוכנית שמארחת את הנשים המובילות במשק, כל אחת בתחומה, לשיח על סטיילינג, תודעה, קריירה ומה שביניהם. בואו, הולך להיות מעניין. שלום לכולם, אני נמצאת היום עם דוקטור לירז מרגלית, מומחית לעיצוב תודעה וכלכלה התנהגותית. היי לירז, מה שלומך? בסדר, כיף גמור. להיות פה יחד איתך. ממש כיף להיות פה, תודה שהזמנת אותי. אנחנו היום נדבר על סטיילינג, תודעה וקריירה וכל מה שביניהם. ומעניין אותי לשמוע, קודם כל תספרי לי במשפט אחד עלייך ברמה האישית והמקצועית. אז ברמה האישית, אני מקיסריה, יש לי 3 ילדים, נשואה באושר. ברמה המקצועית, התחלתי כפסיכולוגית קלינית. זו הייתה השאיפה שלי, אני חושבת בערך מגיל 12-13, מאז שאני זוכרת עצמי. וזכיתי ככה להגשים את החלום, כבר הייתי מאוד מאוד קרובה, עסקתי בטיפול, באבחונים. קיבלתי הצעה מעולם ההייטק, הצעה שבכלל לא חשבתי, לא התכוונתי לקבל, הייתי ברעיון עם השלישי שלי. ואחרי באמת תהליך של 7 חודשים, חזרו אליי, באמת 400 פסיכולוגים בערך ניגשו למשרה הזאת והודיעו לי התקבלת. ואז הייתה לי החלטה מאוד קשה, כי כבר הייתי באמצע טיפול, באמצע הכל. ואז אמרתי לעצמי את הדבר הבא, אמרתי פסיכולוגית, אני תמיד אוכל לחזור להיות, יש ביקוש להיות בהייטק, כלומר לקחת את התחום שלי להייטק, לא בטוח שתהיה עוד הזדמנות כזאת, והחלטתי לעזוב הכל. עזבתי הכל ממש באמצע, עברתי לחברה, שמה שהיא עשתה זה לנתח התנהגויות של גולשים ברשת, עבדתי עם וולמארט, עם נייקי, עם The North Face, ניתחתי מה שנקרא אנליטיקס, ואז אחרי שהחברה נמכרה, הציעו לי לעבור לפריז או להישאר. החלטתי להישאר והפכתי להיות עצמאית ולהתעסק לא רק ברשת, אלא באופן כללי בעיצוב תודעה, הנדסת תודעה, באיך ללחוץ לאנשים על הכפתורים הנכונים, כדי לגרום להם לקבל רעיון מסוים, לשנות תודעה, לעשות משהו, לעשות פעולה מסוימת, וזה מה שאני עושה היום. וואו, הצמתים האלה הם צמתים כל כך חשובים שיודעים לקחת את הפנייה הנכונה in life, זה תמיד מעניין. נכון. העולם העסקי וסטיילינג, איפה זה פוגש אותך? לאן זה לוקח אותך כשאנחנו מדברים על סטיילינג או תודעה? וואו, זה עולם מרתק. בכלל העולם של סטיילינג, או אני קוראת לזה הפסיכולוגיה של סטיילינג, כי בשנים האחרונות בכלל התחילו לחקור המון על הלבוש, ועשו סוג של שינוי תפיסה או מיתוס, כי עד היום רוב האנשים מה שהאמינו זה שהבגד עושה את האדם. ואני עדיין חושבת שזה נכון, אבל עם איזשהו טוויסט. כלומר, חשבנו שהאופן שבו אנחנו מתלבשים משפיע על האופן שבו אנשים יתפסו אותנו, ויש המון מחקרים שתומכים בזה. הסתכלו על עוזרי הוראה שלבשו משהו יותר קאז'ואל או יותר אלגנטי, כיותר אלגנטים נתפסו כיותר חכמים למשל. אנחנו יודעים שאנשים אפילו מותגים, עושים ניסוי, נותנים לאנשים לשים משקפיים של רייבן, ממותגות רייבן, ואז נותנים להם את אותם משקפיים, רק לא ממותגות. עכשיו, הנבדקים לא יודעים שמדובר על אותם משקפיים. כשהם היו ממותגות רייבן, הם ראו הרבה יותר טוב. משהו פיזיולוגי לחלוטין. רק עצם זה שהיה כתוב רייבן גרם לאנשים כבר לשנות משהו פיזיולוגי, את הראייה שלהם. ואחד באמת המחקרים הכי מוקדמים היו של אחיות. נתנו לאנשים להתלבש בבגדי אחיות, ואז ראו שהם בלי קשר עוזרים יותר, ורואים, תוספים את עצמם כעוזרים יותר. מדהים. מדהים, אבל זה מדהים המחקרים. אז השתנתה התפיסה שלנו, כי הבנו שזה לא רק שאחר תופס אותי כיותר מסייעת, אלא אני תופס את עצמי. כלומר, יש חוקרת בשם בם משנות ה-70, והיא פיתחה תיאוריה מדהימה, שנקראת תיאוריית התפיסה העצמית של בם. והיא מאוד מאוד חשובה לכל מי ששומע אותנו, ולמה? כי היא התחילה להסתכל על אנשים ולהגיד, יש פה משהו מוזר בהתנהגות שלהם. היא אומרת, תראו, הרבה פעמים אני אומרת, וואי, אכלתי המון, כנראה הייתי מאוד רעבה. או וואו, ישנתי עד 11, כנראה הייתי ממש עייפה. ואז היא אומרת, מה, אני לא יודע אם הייתי רעבה, אני לא יודע אם הייתי עייפה, ואז היא אומרת, לא, אני מסתכלת על ההתנהגות שלי, כמו צופה מהצד,
ושופטת את עצמי כאילו מישהו אחר שפט אותי. כלומר, אנחנו אפילו על עצמנו לא יודעים. ואז מה קורה עם הבגדים? כשאני מתלבש באופן מסוים, אני לא רק משפיעה על אחרים. אני בעצמי, אנחנו רואים אנשים עם חליפות, מדברים יותר בביטחון, אנשים עם BMW שקונים BMW הרבה יותר אגרסיביים על הכביש, פחות נוטים לעצור להולכי רגל, וככל שהרכב הוא יותר יוקרתי, הם פחות נוטים להקשיב להוראות של הכביש. תקשיבי, את אומרת דברים כל כך נכונים, אני יכולה להגיד לך את זה, כצופה מהצד או ככה במהלך, בעקבות השנים, אני, ניסיון אישי שלי. אני יושבת בפגישה מאוד חשובה עם הסטארט-אפ שלי בארצות הברית, ואני יושבת בפגישה עם אנשים שבאמת רצינו להגיע אליהם עד שהצלחנו, טופ, קומה ככה מול הסנטרל פארק, ואני יושבת ואני פתאום מסתכלת כל מי שמסביבי, ואני באתי חדשנות, אינוביישן, לספר להם את הסיפור של העשור הבא, אני מסתכלת ואני רואה איפה אני נראית בלבוש ואיפה הם. הם כולם היו נראים לי כאילו הם יצאו כרגע מסרט, מתוקתקים כולם, עם ככה חליפות והסטילטו. ואני מסתכלת על עצמי ואני אומרת, wrong. אני התלבשתי בלבוש הלא נכון, אני התלבשתי כמו 10 שנים אחורה, ואני הרגשתי איך זה לאט לאט מוריד לי, כי עיניים חדות תמיד היו לי בקטע של כנראה נראות וזה הוריד לי את הביטחון בצורה כל כך משמעותית, to make a long story short, התבלבלתי ולא הצלחתי, ועסקה של כמעט 10 מיליון שקל ירדה לטמיון, ובאכזבה גדולה אני חוזרת הביתה, מאוכזבת מעצמי, קודם כל, הכי בעולם, ומבינה שזה טעות חמורה ולא יכול לקרות. אז זה באמת המחקרים האלה נכונים. זה בדיוק זה, כן. אז אני אומרת, הרבה פעמים עכשיו, אני לוקחת את זה, ומן הסתם את יכולה יותר מכולנו לספר לאנשים איך לעשות את זה טוב, אבל בחיים האישיים שלי, אני מסתכלת על איזה פגישה אני, האם אני הולכת למשקיעה, האם אני הולכת להרצות בחברת הייטק, האם אני הולכת להעביר סדנה, ואז אני חושבת איזה לוק, לא איזה לוק ייראה הכי טוב, כי זאת הטעות שאנשים עושים. אומרים, נכון. כן, זה נראה, לא, אתה לא צריך להיראות קלאסי או יוקרתי או סטייליסטי, אתה צריך להתאים את עצמך, כי הבגד מחבר לאנשים. ואז למשל, אם אני הולכת סתם להרצות בחברת גיימינג, ואני אתחיל לבוא עם איזושהי חליפה, 3 חלקים, יתפסו אותי כאוטסיידרית, ואני רוצה להתחבר אליהם. לא יקשיבו לך בסוף, הם פשוט לא מקשיבים בסוף. כדי להתחבר, וזה נכון, זה גם הרפור, מה שנקרא, בין אנשים. אבל אנשים עושים אבל עוד טעות. הם מסתכלים, נניח יש לי פגישה עם משקיע. אז אומרים, טוב, מסתכלים על איך המשקיע הזה מתלבש, ורואים שהוא תמיד אוהב לשים סנדלים וג'ינס, ואומרים, טוב, אני אתאים את עצמי אליו. לא. אם אתה הולך לפגישה עם משקיע, אתה לא בהכרח חייב להתלבש כמוהו. להפך, הכסף שלו, אתה צריך אותו, תראה לו, תקנה אותו, תן לו את הכבוד, ואתה תתלבש כמו שצריך. כלומר, אנשים עושים את הטעות ובכך מתאימים את עצמם למישהו אחר, זה גם לא נכון. תחשוב על הסיטואציה, על הקונטקסט, איך להתחבר לאנשים בצורה הכי טובה. עכשיו, הרבה פעמים גם כשאנחנו מתלבשים אובר, אז זה יכול לייצר דיסטנס, גם תלוי במי אנחנו נפגשים, וגם הדיסטנס הזה הוא לא בהכרח נכון לנו. אפרופו להגיע לפגישה של גיוס כספים, כן. אני חושבת שתמיד אנחנו צריכים לבוא כזה חצי מדרגה מעל. כדי לכבד. זו תחושה של את מכבדת את המקום שאליו את מגיעה. דוקטור לירז, היה מדהים לארח אותך ולשמוע ולקבל את כל הטיפים השווים האלה. הרווחנו בענק. איזה כיף, שמחתי. אז זאת הייתה דוקטור לירז מרגלית, שנתנה לנו כמה טיפים שווים על סטיילינג תודעה וקריירה ומה שביניהם. שמחתי מאוד לארח אותה, ואנחנו נתראה בפרקים הבאים.